כאשר אנחנו זוכים להצליח, יש לנו הצלחה, וזה ודאי אנחנו רוצים להצליח, בין אם זה בדברים רוחניים, בין אם זה בדברים גשמיים. אבל צריך לדעת שאחרי כל הצלחה, היצר הרבה, מה ומה הוא עושה? מתחיל להכניס בנו גאווה. הנה, תראה כמה מוכשר אתה, אתה יותר גדול מאחרים. לכן, תמיד אחרי שאנחנו מצליחים ואנחנו רוצים להצליח ומשתדלים להצליח, איך אנחנו ניצלים, מה הדרך לנצל מהיצר הרע שרוצה להכניס בנו גדלות וגאווה? על זה שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את ההצלחה הזאת, את הכישרון הזה, במתנת חינם. ברגע שאנחנו מבינים שההצלחה שלנו זה מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ומודים לו על ההצלחה הזאת, על ידי זה אנחנו ניצלים מהגאווה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.